הסכמה לכל, that knowing English is the basic of everything, נכון? אין מה לעשות, בלי אנגלית היום אי אפשר להסתדר בעולם. ומה שלומדים בבית ספר לא מספיק לשום דבר. אז יש אפליקציה, קוראים לה iFal, ובה לומדים אנגלית בזיל הזול עם מורים ומורות מהפיליפינים. הבנות שלי, כבר סיפרתי על זה בראיונות קודמים, בגלל שפגשתי אותך פה בראיון קודם, אז עשיתי לבנות שלי מינוי, ואני חייב להגיד לך שהבנות שלי פשוט מדברות נהדר. בנסיעתנו האחרונה לחוץ לארץ, הם הסתדרו פשוט יוצא מן הכלל. שלום, יוני כהן, המייסד והבעלים של iFal, מה העניינים? שלום, אברי, מה שלומך? אז אנחנו נפגשים שוב, גם כי יש לך חידוש, אבל למי שלא ראה את הסרטונים הקודמים שעשינו בראיון פרטי איתך, אז איך עובדת הקומבינה? אז בעצם אנחנו באמת, כמו שאמרת, מביאים מורים מחול, שמן הסתם העלות שלהם היא, המחיה במדינה שלהם היא הרבה יותר זולה, ומאפשרים לתלמידים בישראל ללמוד עם מורה אחד על אחד בזול. זה התחיל צר, רק בעצם עם שיעור אחד על אחד וזהו, ועם הזמן אנחנו כל הזמן מפתחים עוד ועוד פיצ'רים שבעצם יעטפו את התלמיד, ויתנו לו חוויה של מעבר לשיעור, שיעורי בית, מבחנים, כל מה שצריך כדי להתקדם כמה שיותר מהר וטוב אנגלית, וכמו שאמרת, הכי חשוב, בנוח לכל כיס, ושכל תלמיד או מורה בישראל... כמה עולה היום שיעור? 20 שקל? בממוצע זה 20 שקל, זה תלוי במנוי שהולכים עליו, אבל כן, זה הממוצע, זה יכול להיות גם פחות. אוקיי, אני משלם 16 שקל, אם אני לא טועה, והמורה מאוד חביבה, אתה יכול לבחור את המורה שלך מהמון המון מורים, לראות סרטונים של כל אחד מהם, לראות מי שאחרי בא טוב לך בעין, וזה עובד מעולה. אבל עכשיו אתם מכניסים גם AI, בכלל AI נכנס מאוד מאוד חזק לעולם לימודי השפה ברשת, נכון? לגמרי, לגמרי, ואני באמת חושב שה-AI נכנס וה-AI הוא מעולה, אבל עדיין הוא עוד לא שם, הוא לא תחליף למורה, ואני חושב שה-X פקטור, הבידול המרכזי שלנו, זה יהיה בעצם השילוב. האפשרות גם לעשות את השיעור עם המורה אחד על אחד, על היתרונות שיש בזה, ויש הרבה, וגם להשלים בעצם בחוויה של המשך הלמידה, עם ה-AI, לתרגל, לעבור על כל מה שלמדת בשיעור באופן מיידי, לקבל פידבק על השיעור שלך באופן מיידי. רגע, אבל ב-AI, מה, יש לי מורה וירטואלי או מה? כן, זה מורה בעצם וירטואלי, שהוא מתממשק לרמה שיש לך באפליקציה, להעדפות הלמידה שלך, לכל מה שאנחנו כבר יודעים עליך ועל הרמה שלך באנגלית, והוא מתקן אותך ומדבר איתך בהתאם לזה. וזה הבידול והיתרון בתוך הדבר הזה. איך אתם שומרים על המחויבות של התלמידים שלכם ללימוד? אז בעיקר דרך בעצם זה שאנחנו מראים להם את ההתקדמות שלהם, אנחנו משקפים להם את זה כל הזמן באפליקציה, בין אם זה הציון שעולה להם משיעור לשיעור, בין אם זה כל דבר אחר שבעצם בתוך האפליקציה מאפשר להם לראות ולהרגיש את ההתקדמות שלהם בפועל. כן, זה מאוד עובד יפה, אנחנו הגענו ל-538, לא יודע מה זה אומר, אבל זה יותר טוב מה-536 שהיה בשבוע שעבר. מה אורך השיעור הממוצע? 25 דקות, יש כאלה שאומרים שזה קצר להם, אז אנחנו מאפשרים גם שיעור כפול. אנחנו באמת מאמינים אבל ש-25 דקות שהשיעור רק באנגלית, זה הזמן האופטימלי. אני מסכים איתך. כי מעבר לזה, פחות אפקטיבי, מאבדים את זה, כי המורים שלנו מדברים רק אנגלית, וזה לא קל לדבר לא בשפה שלך המון זמן. כן. אז זה מה שאנחנו ממליצים. מה טווח הגילאים של הלקוחות שלכם? 4 עד 80. 4 עד 80? כן, ממש מקטן ועד מבוגר. יש לך מורים שיודעים לדבר במיוחד עם ילדים, ומורים שיודעים לדבר שיחה טכנולוגית אקטואלית עם מבוגרים? כן, לגמרי. אז כשאנחנו באמת מגייסים את המורים, אנחנו מגייסים אותם לפי צורך והתאמה למה שאנחנו צריכים, ויש לנו מורים שההתמחות שלהם זה אנגלית עסקית, ויש שההתמחות שלהם זה ילדים, ויש כאלה שההתמחות שלהם זה שיחה פתוחה. וכן, לגמרי. איזה עוד תגובות אתם מקבלים? אנחנו מקבלים תגובות מדהימות. האמת, אני הכי נהנה מהתגובות של הורים, ויש לנו המון כאלה, שאומרים לנו, חסכתם לנו מאות שקלים בחודש. אני מסכים. כאילו, הילד הלך למורה פרטי, ושילמנו 150, 120 שקל לשיעור, נכון. והיום במחיר של שיעור אחד כמעט, אני עושה את כל חודש. כן, וזה הכי כיף לי. כי בסוף המטרה שלנו, זה באמת להקל על החיים פה שהם קשים ויקרים, והכל פה יקר. והכי כיף לי היה לשמוע שאתה בסוף אמרת, שאתה בתחילת הרעיון, שהבנות שלך לומדות, ואתה רואה את ההתקדמות, וזה הכיף, זה הכיף הגדול, זה המטרה. זה מתנה ענקית. בעיניי ממש ממש המתנה ענקית, ובזול. איזה כיף לתת מתנה ענקית לילדים, בזול. ממש. כל אחד יכול. תודה רבה, יוני. iFal, כותבים את זה I-F-A-L. חפשו את זה, תרשמו את הילדים שלכם, תרשמו את עצמכם, תרשמו את סבא וסבתא שלכם.
אולי you can talk English better, you know? Thank you. תודה רבה, אברי, תמיד כיף.